התוכנית שלנו בקריה האקדמית אונו, בפקולטה למנהל עסקים, היא תוכנית שהיא נפרדת מיתר ההתמחויות, ובה אנשים לומדים אצלנו בעצם תוכנית מלאה, מוכוונת מאוד למנהלים וליועצים, שבעצם מטרתה לחסות שלושה תחומים מרכזיים. אחד זה כל הקורסים של מנהל עסקים. בנוסף אנחנו לומדים מאוד לעומק את תחום ההתנהגות ארגונית. הרבה מאוד מושקע אצלנו לנושאי מנהיגות, פיתוח מנהיגות וייעוץ למנהלים. ובנוסף, כל התחום הייעוצי על כל התורה נלמד אצלנו מאוד ברחבה ומאוד לעומק. הלימודים האלה מאוד שירו אותי, צימו אותי גם כאדם, ובטח בכל התחום שקשור בייעוץ ארגוני, אז זה ממש הייתה חוויה של התפתחות מאוד מאוד גדולה. מבחינה מקצועית כל הזמן היה לי חשיבה על העולם המקצועי שלי, שאני באה מניהול משאבי אנוש ומארגון שהוא גלובלי. וכל הקורסים היה להם איזשהו ממשק שאפשר היה אחר כך ממש לחזור לעבודה ולחשוב ולקחת כלים ולהתחיל לעבוד איתם. התחום הזה לכל מי שמעוניין ושואף לתפקידים בכירים בניהול ובייעוץ, זה המקום ללמוד. למעשה אנחנו היום מאותה תפיסת עולם שאנחנו רוצים שאנשים יתנסו באותם ארגונים או שהם עוסקים בהם או שרוצים לעסוק בהם או להכיר אותם יותר. יש לנו הרבה מאוד פרקטיקנים שנמצאים בארגונים גלובליים, בארגוני הייטק, הרבה מאוד בתעשייה ובשירות. סיבה עיקרית ללמוד בתוכנית זה כי זה בסיס מאוד מאוד טוב להתמודדות שנדרשת במקצוע. בתוכנית כאן אנחנו מקבלים גם כלים וגם בסיס של ידע רחב, אמיתי. פעם אחת איך להבין ארגונים, להבין ידע, פעם שנייה זה איך להדביק את הדבר הזה לשטח. אחרי שסיימתי את התואר בקריה האקדמית, החלטתי להקים חברת ייעוץ. נעזרתי כמובן גם בכלים, גם בידע שרכשתי כאן בקריה, והתמקדתי בארגונים המובילים בשוק.